שלום לכם וערב טוב, מהדורה מוקדמת ליום שלישי. אנחנו כאן עד השעה 7 עם כל ענייני היום. בהמשך נהיה עם הסערה סביב סגירת חשבונות הוואטסאפ של פעילי להבה, וגם נדבר עם הפרשנים שלנו על חיסוני הקורונה לילדים, אבל לפני הכל הדיווחים. שר החוץ האמריקני אנטוני בלינקן הגיע הבוקר לביקור ראשון בישראל כחלק ממסע שבלינקן עורך במדינות האזור. הללו ביטון רוזן כתבנו, אנחנו איתך. הללו, אתה איתנו? כן. אחת ממטרות הביקור? כן, שימור כן. הסכם הפסקת האש בין ישראל לחמאס וזירוז העברת הסיוע המוניטרי לעזה. כן, אז לכל מי שהיה ספק לגבי טיב הקשר בין ארצות הברית לבין ישראל, אני חושב שהיום מקבל חותמת נוספת על כמה הברית הזאת עמוקה וחזקה, כאשר שר החוץ, מזכיר המדינה האמריקאי, מגיע כאן לביקור רשמי בישראל, ועל פי גורמים מדיניים זה השלב לפני הגעתו של נשיא ארצות הברית, שצפוי להגיע לכאן בחודשים הקרובים, ג'ו ביידן, ובהצהרה משותפת שנושא גם ראש הממשלה נתניהו וגם מזכיר המדינה האמריקאי, למעשה אנחנו מבינים מספר דברים מדיניים. ראשית, ארצות הברית סייעה במבצע שומר החומות לישראל, כאשר היא חימשה את סוללות כיפת ברזל, על זה מודה לו ראש הממשלה נתניהו, ותרה מכך כל השיתוף פעולה המודיעיני סביב הגרעין האיראני, מה שברוב הזמן נמצא מאחורי הקלעים, גם הוא מקבל חותמת נוספת. עוד דיווח שאנחנו מקבלים מהדקות האחרונות על כך, שמזכיר המדינה האמריקאי בלינקן למעשה מודיע לנתניהו באחת מפגישותיהם על כך שהם צפויים לפתוח מחדש את הקונסוליה האמריקאית בירושלים, אותה קונסוליה שהייתה אחראית על הקשר מול הרשות, וזה ללא ספק אולי טיפה מעיב על היחסים, אבל למעשה צריך להסתכל על התמונה המלאה בכל הביקור הזה, גם הפגישות עם שר החוץ אשכנזי וכמובן הפגישות הרשמיות עם נתניהו, ללא ספק מלווים באמירות חזקות על כך שהברית בין ישראל לבין ארצות הברית שרירה וקיימת, לרבות כל מה שקשור לשיקום רצועת עזה בתקופה הבאה, וגם אם האש תתחדש מהדרום, אנחנו שומעים אמירה בלתי מתפשרת של בלינקן, ארצות הברית מחויבת לביטחונה של מדינת ישראל, והאמירה הזאת שמגיעה מממשל חדש ודמוקרטי, ודאי לאחר התקופה של טראמפ שחששנו משינוי בעמדות, ללא ספק מאוששת את החשש הזה. כן, אין ספק, הלל, תודה רבה על הדיווח, תודה. עכשיו לעדכונים הפוליטיים, 8 ימים לפקיעת המנדט של יאיר לפיד להרכבת הממשלה. אנחנו ממשיכים לעקוב בדריכות ורוצים להתעדכן איתך. אפרת פינקל, איך מתקדמות השיחות? בהחלט איתה, לערב טוב, יש התקדמות משמעותית בגוש מתנגדי נתניהו. קודם כל נדבר על ההסכם שהשיגה יש עתיד עם ישראל ביתנו. דבר ראשון, יש שם הסכמות על קווי היסוד של הממשלה וגם הסכמה על חוק פרויקטים לאומיים. במסגרת החוק הזה יקימו שני בתי חולים נוספים בנגב ובגליל, יקימו שדה תעופה ומספר פרויקטים נוספים. נקודה שנייה, הגיעו שם להסכמות בנושאי דת ומדינה, חוק הגיור, חוק הגיוס, ביטול מונופול הכשרות, וכעת לתפקידי השרים. אביגדור ליברמן, יושב ראש ישראל ביתנו, יקבל את האוצר, את ועדת הכספים, ושני תפקידי שרים נוספים, כאשר אחד מהם הוא פיתוח הנגב והגליל. מי שזוכר, בשיחות המוקדמות, התפקיד הזה היה אמור ללכת לאילת שקד, אבל כרגע ימינה יצאה מהתמונה במסעים ומתנים שם, והתיק הזה עבר לישראל ביתנו. אנחנו יודעים להגיד גם שיש הסכם עם מרץ, מרץ תקבל 3 תיקים. יושב ראש מרץ ניסן הורוביץ יקבל את תיק הבריאות, חברת הכנסת תמר זנדברג שעוסקת הרבה מאוד בנושא הזה תקבל את התיק להגנת הסביבה, וחבר הכנסת עיסאווי פריג' יקבל את התיק לשיתוף פעולה אזורי. יש גם הסכמות עם מפלגת העבודה, לא יצאה הודעה מפורטת של מה הסכימו, אבל יצאה הודעה שיש ביניהם הסכמות ומתקדמים. שני דברים שצריך לזכור, קודם כל מדובר פה ככל שאנחנו מבינים כרגע, כנראה בין 25 ל-27 תפקידי שרים, ממש לא כמו החוק על 18 שרים שדיברו. ונקודה נוספת שצריך לזכור, חבר הכנסת ווליד טאהא מרע"מ אמר בריאיון לרדיו נס, גוש השינוי הוא לא גוש, מדובר במספר מפלגות שלא מסכימות על שום דבר כמעט, אני לא רואה אותם מצליחים להקים ממשלה.
אם יש לנו פה את הגוש בלי ימינה ובלי רעם, לא ממש ברור לי תהליך אפשר להקים שם ממשלה, אבל כנראה שיש עדיין אופטימיות, כי המסע ומתן ממשיך. כן, לגמרי לא ברור איך אפשר להרכיב שם ממשלה, כשבינתיים אפרט בצד השני גם מנסים עדיין להמשיך במסעים ומתנים גם בגוש הימין, כשחבר הכנסת שלמה קרי רומז היום ברעיון שאולי יהיו עריקים מתקווה חדשה לגוש נתניהו. כן, הוא אפילו אולי אומר את זה בצורה ברורה, הוא אמר שצפויים שני עריקים, הוא מונה את השמות של שרן השכל, יועז הנדל וזאב אלקין, הם כמובן מיד מוציאים הכחשה לדבר הזה, ואומרים שלא יקום ולא יהיה. בשיחות שלי עם בכירים מהליכוד, הם מביעים ביקורת חריפה מאוד על חבר הכנסת שלמה קרי, ואומרים שהוא עושה נזק עצום לימין ולראש הממשלה. ההתבטאויות שלו מיותרות, שנועדו לעשות לא כותרות, אבל הוא יורה ברגליים של ראש הממשלה ושל הליכוד. איטל, מההודעה הזו אני מבינה שהאמירה הזו על עריקים מתקווה חדשה, כנראה שכן הייתה בהיתכנות, והכעס הגדול בליכוד, שהוא בעצם גרם לחברי הכנסת האלה מתקווה חדשה, להוציא הודעת הכחשה גורפת, ובעצם אולי להחזיר את המסע ומתן כמה שבועות אחורה. כן, ימים מותחים, אין ספק, אפרת, תודה רבה. תודה לך. חקירתו הנגדית של מנכ״ל וואלה לשעבר, אילן ישועה, נמשכת הבוקר בבית המשפט המחוזי בירושלים. במרכז העדות היום נחשף כי ישועה הציעה לפעול לטובת יושב ראש מפלגת העבודה דאז, יצחק בוז'י הרצוג, שרץ בימים אלה לנשיאות. מוטי קסטל, אתה מביא לנו את הדברים. נכון, ליטל, ערב טוב. היום במהלך חקירתו הנגדית של אילן ישועה, אפשר לומר, היום הכי דרמטי, הכי משמעותי מבחינת ההגנה, התחיל בחקירתה של מיכל רוזן עוזר, פרקליטתה של איריס אלוביץ', וכשהיא סיימה, התחיל לחקור אותו בועז בן צור. אבל הדבר המשמעותי, מעבר לנקודה של הרצוג, שמיד ניגע בה, זה שנחשף בבית המשפט, שהתביעה הסתירה מההגנה חומר בהיקף עצום, בלתי נתפס. ז'ק חן מתאר באולם בית המשפט, כיצד בלשונית מסוימת, שהוא עברה אליו, של אקסל, של שיחות, תחת הלשונית טלי בן אוביה, הוא לוחץ על כפתור נקה מסנן, שזה איזשהו כפתור, הוא אומר, אני מאותגר טכנולוגית, הוא פתאום נחשף, שיח שלי לנשואה עם למעלה מ-900 אנשי קשר ליטל, עם 20,000 שורות חומר, אומר ז'ק חן בבית המשפט, עבדנו צוות של הרבה מאוד פרקליטים, 24 שעות סביב השעון, כדי לנסות להקיף את החומר הזה, ובין היתר, בדברים שנחשף בחומר הזה, עולות תכתובות, של אילן ישועה עם בוז'י הרצוג, שאילן ישועה הוא זה שפונה לבוז'י הרצוג, הוא מציע לו לפעול לטובתו. זה כמובן ממוטט, אני לא יכול להשתמש במילה אחרת, את התזה של התביעה. א', בעניין שאילן ישועה עד היום הציר על עצמו כמי שלא פנה לפוליטיקאים, הוא אמר בחקירה הראשית די במפורש שהיו פניות אליו, מעולם לא אמר שהוא זה שפנה, וב', מעבר לתכתובת הצהובה ששלי יחימוביץ' מכונה על ידי בוז'י הרצוג כלבה, שזה דבר שתפס את הכותרות, אנחנו צריכים להבין במה מדובר פה. היקף עצום של חומר, משמעותי מאוד להגנה, והשופט ברם מאיר לתביעה ואומר, נשגב מבינתי כיצד החומר הזה לא נכלל כחומר חקירה. זה דבר בלתי נתפס. כמובן שהתביעה מנסה להתגונן, והיא אומרת שהיא בעצמה לא הכירה את החומר, כי זה היה חומר חקירה וכדומה, והיא מודה בבית המשפט שמדובר בטעות. אני משוחח בהפסקה עם עורך הדין ז'ק חן, והוא אומר לי, מדובר ברעידת אדמה. כשאני שומע את עורכת הדין תירוש אומרת לי, החומר הוא עבר אליכם בתדמה, בטעות, כשלו רגליי. זה מה שהוא אומר, כשלו רגליי, ממש כך. בלתי נתפס, מכוון מטרה, חד משמעית, לא טעות ולא תום לב. בהמשך נחשפים גם תכתובות של אילן ישועה עם אילן שילוח, ושואלת אותו מיכל רוזן עוזר, האם היו לך עסקים כלכליים איתו? אז הוא אומר לה, גרושים, זניח. וכשחושפים את התכתובות מתגלה שהוא הרוויח מאילן שילוח, יחד עם הבן שלו, 400 אלף דולר. היא שואלת אותו, האם 400 אלף דולר זה סכום זניח בעיניך? אז הוא אומר, חשבתי שזה הגזמה, לא זכרתי. באמת, שורה ארוכה של דברים. שהעד לא זכר, ובמפתיע מתכתבים עם טענות התביעה, ומוסיפים פרקליטי ראש הממשלה ופרקליטי אלוביץ', הדברים האלה מוכיחים, כי היה פה מסע צייד סלקטיבי לחלוטין. שצריך גם לומר, מוטי, הוא עד שבדרך כלל זוכר דברים על דיוקם, זוכר תאריכים, ופתאום הוא שוכח. חד משמעית ליטל, כל מי שבבית המשפט מתרשם מזיכרונו הבאמת פנומנלי של העד. הוא יודע לתקן את התביעה על טעויות, על תאריכים מדויקים, כולל שעות, כולל שניות אפילו. הוא אומר, זה היה ביום כזה, בשעה כזאת, ולפעמים אפילו, כשטועה מישהו מהצדדים ומייחס לזה אמירה למישהו אחר, הוא אומר, לא, זה לא אני אמרתי, זה הוא אמר. באמת, זיכרון פנומנלי של דברים שקרו לפני הרבה מאוד שנים, ופתאום דברים שהיו לפני כמה חודשים,
הוא לא זוכר, הוא נשאל גם לגבי הרענונים, האם שאלו אותו על הקשר בין פוליטיקאים איתו, מעבר לראש הממשלה נתניהו, והוא משיב שהוא לא זוכר שאלה כזו. עכשיו, המשמעות של הדבר הזה היא אחת משניים. אם שאלו אותו ברענונים ולא הציגו את זה להגנה, אז זה חמור מאוד, זה מראה שיש חומרים שלא נמסרו להגנה. ואם לא שואלים אותו, אז זה מוכיח פה עורך הדין בועז בן צור, ששעות רבות נשאל העד שאלות על יחסיו עם ראש הממשלה נתניהו, ושאול אלוביץ' וכדומה, ושום שאלה לגבי טיב הקשר עם פוליטיקאים אחרים, שכמו שראינו היום בדיון, רבים מהם פנו וביקשו לשנות סיקור לטובתם, להוריד ידיעות, להעלות ידיעות, וגם פגישות רבות שלא נכללו במה שסופר עד כה בבית המשפט ליטל. כן, אגב, עד כמה הפרסומים היום יפגעו במרוץ של בוז'י הרצוג לנשיאות? אז בוז'י הרצוג... או שמדובר באיזה פגיעה קלה בכנף? בשלב הזה אני מניח שמדובר בפגיעה קלה בכנף, זה צהוב, זה רכילותי, הוא קינה אותה כך, זה היה לפני הרבה שנים, אין פה משהו משמעותי. הדבר הזה פוגע בעיקר בתביעה, שניסתה לייחס איזושהי אג'נדה של סיכור מוטה ומשהו שהוא חריג מאוד בהיקפו לראש הממשלה נתניהו, ואנחנו מגלים שיום לפני הבחירות ואחרי מרוץ פריימריז צמוד, סיכור מוטה לטובת כל מיני פוליטיקאים שדרשו ויזמו את הסיכור המוטה, בשיתוף פעולה מלא של העד שהציר שהוא היה לא מעורב ובסך הכל כפוי ונכפה וכל מיני דברים כיוצא בזה. מעניין מאוד, יום סוער. מוטי, בהחלט. תודה רבה. תודה ליטל. ועדת הכספים קיימה היום דיון ראשוני על הפיצוי והעזרה הראשונית למשפחות אסון במירון. מנגד, המשפחות זועמות על הסחבת בהקמת ועדת החקירה. קובי בורשטיין, אתה עם הפרטים. ערב טוב, בדיון שהתקיים הבוקר בוועדת הכספים הציג מאיר שפיגלר, מנכ"ל הביטוח הלאומי, את מתווה הפיצויים למשפחות הנפגעים באסון מירון. מתווה שמאוד מאוד דומה למתווה שהיה באסון ורסאי עם הצמדה. זאת אומרת, באסון ורסאי משפחות הנפגעים קיבלו 80,000 שקל הנפגע, במידה והיו יותר מנפגע, היה יותר מנפגע אחד במשפחה, הם קיבלו 100,000 שקלים. זה יוצא, אחרי הצמדה למדד, זה יוצא 100,000 שקלים לנפגע כיום, ו-130,000 לכל נפגע, במידה והיה יותר מנפגע אחד במשפחה. המשפחות ברכו על ההחלטה, אבל חלקם מאוד מאוד זעמו וכינו את זה, אפילו יש מי שכינה את זה דמי שתיקה. אומרים, רוצים להסיט אותנו כל הזמן מהנושא של ועדת חקירה, אנחנו עדיין דורשים ועדת חקירה. בועז סטרוקובסקי, אבא של אחד מהנספים, אמר מוקדם יותר שכמעט חודש עבר מהאסון, בינתיים אף נציג רשמי לא יצר איתנו קשר, אנחנו דורשים שהליקויים האלה יסודרו. כן, אפשר להבין את הזעקה הזו, קובי, תודה רבה, תודה. הוריו של הנער שנהרג במרדף משטרתי דרשו למנות ועדה בראשות שופט שתעקוב אחר החקירה של מח"ש מחשש לטיוח מעורבות השוטרים במותו, אבל בית המשפט קבע כי נוהלה חקירה יסודית ומקיפה. שריה הרוש, בית המשפט לא מצא לנכון להורות על פעולת חקירה עצמאיות. שריה איתנו? כן, כן, אני איתך, ליטל. אז כן, כפי שאמרת, בית משפט השלום בירושלים היום דוחה את הבקשה של ההורים של אהוביה, זיכרונו לברכה, להקים ועדת חקירה בראשות שופט חוקר, שתלווה את חקירת הפרשה. נזכיר, הפרשה בה סנדק, זיכרונו לברכה, נהרג, הייתה בחודש דצמבר האחרון, בה הוא וחבריו נסעו ברכב. בעצם המשטרה, חוקרים, בלשים, מי אמר שי של המשטרה, רודפים אחריהם בחשד שידעו אבנים, ובמהלך המרדף, רכב המשטרה מנגח את הרכב, וכתוצאה מכך נקבע מותו הטרגי של אהוביה, זיכרונו לברכה. צריך לומר שבית המשפט היום קובע שהחקירה נועלה בצורה יסודית ומקיפה, ולכן בית המשפט הורה על סגירת התיק. צריך לומר שמשפחתו של אהוביה מוסרים שהם כן שמחים על כל התהליך, אמנם הם לא הגיעו למטרה שהם רוצים, אבל אילולא הם היו מגישים את הבקשה לבית משפט השלום, החקירה כבר נסגרה כשבועיים לאחר אותו מקרה. החקירה של מח"ש, המחלקה לחקירת שופטים, שבועיים לאחר המקרה הודיעו שהתיק סגור, ובימים הקרובים הם חושבים אולי להגיש עתירה לבגץ כדי כן שתקום ועדת חקירה. שריה, תודה רבה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה ננסה להבין מי יטפל באלימות בחברה הערבית, וגם נהיה עם סתימת הפיות בוואטסאפ. הפסקה קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו, הרבה עניינים לפנינו, ונגיד ערב טוב לשני הפרשנים שלוו אותנו המשדר, יעקב וידר, יושב ראש הליכוד בבני ברק, ויואב צור, יועץ אסטרטגי, עורך מעריב לשעבר, שלום, מה שלומכם? ערב טוב. אתם מתרגשים שהיום כבר לא צריך לשים מסכות בחללים סגורים? מתרגשים שהמחלה עזבה, עזבי את המסכות, המסכה זה סימפטום. כן. שמחים שהמחלה עזבה, ברוך השם. אני מתרגש מזה שאנשים לא מתרגשים, ששוכחים מה היה לנו כאן לפני כמה חודשים. ממש. רואים את התמונות מהעולם וזוכרים טוב מאוד, ורואים מה ההבדל בין הארץ לבין מה שקורה במדינות אחרות. כן, אנשים באמת זוכרים, באמת מבינים. אני לא מרגיש את זה. אילו זה עבר, חלף, אנחנו מדינה שכל דקה קורה פה משהו. כן, מתרגלים, ובטח מתרגלים להכל מאוד מאוד מהר. המצב הביטחוני השכיח לדעתי את הקורונה. אשתי מפורטוגל, ואני רואה מההורים שלה שם, אני רואה מה קורה שם, ואנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, וגם לראש הממשלה, שהוא הוביל את היציאה מהמקום הזה. אני אומר, זה לא היה צריך להיות ככה. אם כל מדינות המערב היו כמו מדינת ישראל, היינו במקום אחר מבחינה עולמית. אני, כן. פה אני מסכים איתך. אני חושב שנתניהו פה מגיעות לו כל המחמאות. ממש כל המחמאות על הטיפול שלו בקורונה. כן. והיו הרבה לגלוגים, אבל בסופו של דבר... לגמרי, אנחנו ממש חווים את הנס. אז בואו באמת נתחיל עם העניין הראשון שלנו, ונראה את הציוץ הבא, שמדבר על האלימות בחברה הערבית. מצייץ יוסף חדד, תוך יממה שני מקרי רצח באום אל פחם. השבוע זה כבר הרצח השלישי. אותם פושעים שעכשיו שוב מפנים את האלימות בתוך החברה שלנו, הם אותם אלה שלפני שבוע ושבועיים מפנו אותה כלפי יהודים, והשחירו את החברה הערבית כולה. המדינה חייבת לפעול מולם בכל הכוח, הם פוגעים בכולנו. כן, אנחנו באיזשהו מקום, יוסף צודק, אנחנו העלמנו עין ממה שקורה שם במגזר הערבי, והבנו בסוף שמדובר באיום קיומי שמאיים עלינו. נכון, אני אגיד לך, אני מסתכל על זה, ואני שם קו, שוב, להבדיל אלף אלפי הבדלות בין המגזר החרדי למגזר הערבי, אבל יש קו שהוא דומה מאוד. גם במגזר החרדי וגם במגזר הערבי, שוב, להבדיל, ההנהגה הפוליטית, לא רק שהיא לא לוקחת אחריות, רצה להאשים את כל העולם, כיבוש, אפליה, גם אם חלקה צודקת, רצה להאשים את כל העולם באשמה הזו, במקום לקחת אחריות, להסתכל פנימה, לתפוס את עצמה, כי בסוף גם יש אחריות אישית. לא הכל המדינה אשמה והכל חברה אשמה, גם לפעמים אתה צריך להסתכל על עצמך, לקחת אחריות, אם לא תיקח אחריות, הבעיה לעולם לא תיפטר. כן, השאלה איך המגזר הערבי יכול לטפל בעצמו. אוקיי, לקח אחריות. אני חושב שאנחנו חוזים פה, חס וחלילה, אני לא מצדיק את זה, אבל אנחנו חוזים פה בהזנחה, אם כל אחד מאיתנו ילך לכפר ערבי או לעיר ערבית, ויראה את תנאי המחיה שם, תנאי המגורים, הכבישים. גם בפרדס קץ הכבישים רדודים, ואף אחד לא זורק בקבוקי תבערה או יורה על עוברים שווים שם. אני לא מקבל את התירוץ הזה. יעקב, יש בעיה של אפליה, אולי יש בעיה של תקציבים, שום דבר לא מתרץ את האלימות הרצחנית הזו. כל עוד החברה הערבית וההנהגה הפוליטית לא תיקח אחריות, הבעיה לא תיפטר, היא לא תיפטר. אני חושב שהמשחק הזה של האשמות הוא מיותר. צריך לפעול במלוא הכוח נגד הקיצוניים האלה, הערבים. אני לא מומחה כמוך לחברה החרדית, אבל כשאני נוסע בעיר ערבית ורואה את ההזנחה ורואה את הכל, אז עכשיו לא להתחיל באשמות. אני לא חושב שלהגיד מי השם, ופשוט... פשוט לעשות... יש עירייה בלעד. יש מפכ"ל חדש. יש עירייה באום אל-פחם. הם נושאים באחריות למצב של הכבישים שם. לא הכל המדינה אשמה, לא הכל האפליה אשמה. צריך גם להסתכל על ההנהגה, ושוב, אני מסתכל על איימן עודה ועל הח"כים הערבים, הם רצים להאשים את כל העולם. את הכיבוש הם מאשימים בירי בתוך המגזר שלהם. הם צריכים לקחת אחריות. יעקב, כמו שהחמאתי לראש הממשלה פה על נושא החיסונים, אני חושב שזה מחדל שיש ראש הממשלה כל כך הרבה זמן, והיישובים הערביים נראים ככה. כמובן שזה לא מצדיק אלימות, זה לא מצדיק רצח, זה לא מצדיק כלום, אבל אם אנחנו כל פעם נטיח האשמות אחד בשני, זה לא יפתור את הבעיה. ירי, אין שום הצדקה ואין שום קשר בין כביש ותשתיות נראים, תשתיות נוראיות, שאגב, גם בבני ברק, תבוא לבני ברק, התשתיות שם על הפנים גם, זה לא מצדיק ירי, רצח, אלימות רצחנית כזו. אבל תקשיב, אבל יואב, אני חייבת לשאול אותך, כי אולי באיזשהו מקום, הגזענות הזו של הציפיות הנמוכות, שהמדינה במשך שנים אמרה לעצמה, איזה המגזר הערבי, אז בסדר שתהיה שם פוליגמיה, ושתהיה...
שתהיה שם פשיעה, ושיהרגו אחד את השני, ושיעשו מה שהם רוצים, ובסוף בסוף הבנו בשבועיים האחרונים שמדובר כאן באיום קיומי, ש400,000 כלי נשק בלתי חוקיים במגזר הערבי עולים לנו בחיים. ואולי זה המקום להגיד לאנשים שהם לא יכולים לעשות מה שהם רוצים, שיש כאן מדינה, צריכים להראות משילות, וכמו שאמרת, לטפל בדבר הזה. יש יישובים ערבים שלא נכנסה אליהם משטרה, אני חושב שיש עכשיו מפכ"ל חדש, צריך לתת לו קצת, הוא לא קיבל אפילו, אני חושב, 100 דקות של חסד, צריך לתת לו 100 ימים של חסד, לתת להתארגן, ובאמת לפעול בזה בכל ה... אי אפשר הרי לתקן מה שקרה אחורנית, שאלת אותי על מעריב, זה היה, מה שהיה היה, הולכים עכשיו קדימה, צריך לשפר להם את התשתיות, צריך לשפר להם את החברה, יחד עם המלחמה הזאת, יחד עם המלחמה, כי לא קל לגור בכפר ערבי או בעיר ערבייה. אני חושב שיש כאן מאבק ואני לאומי. ואני מכיר את בני ברק, עדיין אבל צריך להבין שיש כאן מאבק לאומי שהוא גדול יותר. מצב הרבה יותר טוב בכל עיר ערבי. אין גם באחוזים מבחינת תשתיות ירי בבני ברק על תושבים זרים. יואב, אם תיכנס לבני ברק לא יראו בך ולא יזרקו בקבוק תבערה לגני ילדים. אז להצדיק את זה בתשתיות רדודות, לדעתי, זה פשוט זלזול בציבור הערבי, ואני לא מזלזל בהם, אני מכיר בבעיה הזאת. אני לא חושב שכל החברה הערבית היא אלימה, אבל ההנהגה הפוליטית יש לה חלק גדול בזה, בזה שהיא לא לוקחת אחריות ורצה להאשים את כל העולם. אני חושב שאת השמות האלה של פוליטיקאים היא מיותרת לחלוטין. למה? לא היית מצפה לראות מהמנהיגים הערביים קוראים לרגיעה בזמן שאתה רואה שעושים לינצ'ים ביהודים ברחובות? העניין הזה זה לא הדבר המתבקש לעשות? שכל הזמן רוצים שהם יגנו ו... תקשיב, יואב, אני אתן לך משמע... רגע, יעקב, אני רוצה להגיד לך, בקורונה, עוד פעם, אמרתי, קטונתי מלהכיר את החברה החרדית כמוך, אבל בקורונה היו המון טענות על מסיבות המוניות, אני הראשון להאשים את ההנהגה החרדית, אני הראשון להאשים אותה. אז למה אתה נגע? אני אגיד לך יותר מזה, תראה... סליחה, אתה בבית שלך, אמא מאשים את ההנהגה? אני מאשים את ההנהגה, אני אומר לך משפחת. אני מאשים את ההנהגה החרדית, בהרבה מאוד דברים שקורים ברחוב החרדי, אני מאשים אותה בפה מלא, אני אומר אותה בכל מקום, גם בבני ברק אני אומר אותה. אני אגיד לך אבל משהו נוסף לגבי הסיפור הזה. תראה, בפרעות הנוראיות שהערבים עשו ביהודים במבצע האחרון, ההנהגה הערבית כולה באמת מילאה את הפה מים, בעוד שהחברה היהודית רצה כולה, לפי ההשוואה בהנהגה הפוליטית, כל ההנהגה הפוליטית היהודית, כולה, מכל הצדדים, גינתה בצורה יוצאת מן הכלל ובצורה אחידה, כל אלימות, למרות שהיא הייתה בקצה של החברה היהודית, בחברה הערבית הם מילאו את הפה מים, כל הפוליטיקאים, וזה רק מלמד אותך עליהם. יעקב, רק להזכיר לך שהליכוד הלך להקים ממשלה בתמיכה מבחוץ של רע"מ, ואני לא בטוח שזה לא יקרה. אני בעד לשבת עם הציבור הערבי. אין שום בעיה עם לשבת עם הציבור הערבי. יש בעיה עם כך שההנהגה הפוליטית הערבית... אבל הם מיעוט, הם מיעוט, הם מיעוט מקופח. מה אתה רוצה שהם יעשו? לכן הם צריכים לראות על אנשים ברחובות. אתה רוצה ש... כי הם מיעוט מקופח. גם הציבור החרדי הוא מיעוט מקופח. אתה רוצה שיגידו דברים... אז הוא יורה באנשים? אתה רוצה שיגידו דברים מהפה לחוץ? אין שום טענה שמצדיקה ירי ופוגרום ורצחנות כמו שראינו בציבור. ברור. אני הייתי מצפה לקצת נאמנות, ואנחנו רואים ערבים שמתגייסים לצהל, לא מספיק אמנם, אבל אנחנו רואים ערבים שמתגייסים לצהל, לשירות לאומי, הייתי רוצה לראות יותר קולות כאלה, שמגלים נאמנות למדינת ישראל, ולא קולות שקוראים לפרוע וחוגגים ברחובות כשיורים עלינו טילים. מגלים נאמנות לחיי אדם, לפני המדינה, אפילו זה אין. לגמרי, אבל זה כבר דיון לנושא רחב יותר, בואו נעבור לעניין הבא. זאת אומרת שהחברה החרדית זה... מהיישומון פתאום, באמצע התכתבות, ניסיתי להבין מה קרה. אין, אף אחד לא אמר לנו, לא לפני, לא הזיר, לא אחרי, אנחנו לא יודעים עדיין על מה. סביר להניח שזה בגלל שאנחנו בעוצמה יהודית, בגלל שאני אשתו, שחבר כנסת שלא הצליחו לשנות את הדעה החיובית עליו בקרב העם, זה בושה וחרפה, זה הרס הרבה מאוד מהעבודה שלי. אני מגישה תלמידים לבגרות בלשון, יש עוד רגע בגרות, לא יכולנו לתקשר, לא יכולנו לדבר לקראת הבגרות וללמוד. זה פגע לי בהתכתבויות האישיות עם אחותי זכרונה לברכה, עם חברות. זה פגע לי בעוד הרבה מאוד דברים. ואני מוכה על זה בתוקף. אני מגיש על זה תביעת תלונה. כן, סתימת הפיות בוואטסאפ, עשרות חשבונות של פעילי להבה, ביניהם אשתו של חבר הכנסת בן גביר, הושעו, ויש כמה זוויות לדבר הזה שהייתי רוצה לדבר איתכם. אחד, באיזה חוצפה
וואטסאפ שטוענת שהיא לא קוראת לנו את ההודעות והיא שומרת לנו על הפרטיות, נכנסת לאנשים לתוכן של הודעות וקוראת מה הם כותבים? ושתיים, האם צריך להפעיל סנקציות כאלה כשהתוכן לא נראה להם? כמו שאנחנו רואים את פייסבוק שעושים את זה. פה מדובר על שיחות פרטיות אפילו, לא שיחות, לא פוסטים ציבוריים, עמדתכם. אני רק מסתכל על זה ופשוט חושש מעלייה של אותם כוחות שהם טוענים שהם ליברליים ופתוחים והם דוגלים בחופש הביטוי. הם בדיוק כפוך מזה. זה אותם אנשים שהם הכי חשוכים, הם הכי סותמי פיות, ואני הכי פוחד מהשלטון שלהם. כי כל מה שהם יודעים זה לסתום את הפה לצד השני, ורואים את זה לכל האורך, גם פייסבוק, כל הרשתות שהן מובלות על ידי אותו ציבור ליברלי כאילו, כן. וציבור שהוא רוצה לשמוע את הצד השני, כל מה שהוא יודע זה לסתום את הפה של השני, ואני מאוד חושש מהיום שהחושך הזה ישלוט בעולם, ואני מקווה שהוא לא יגיע אף פעם לשלוט בכל העולם, לפחות לא במדינת ישראל. יואב. אני כמובן חושב הפוך. אני חושב שאחרי כל מה שעברנו, עוד פעם אמרתי, שכחו את הקורונה, אבל היה לנו פה כמעט שבועיים של מאומות, מכל הכיוונים, בסדר, ללא פרופורציות, צריך להרגיע את השטח. ואם חברה מסוימת חושבת שזה לצורך הרגעת השטח, צריך לחסום וצריך לא, אני חושב, אתה גם תומך בסתימת פיות? אני לא תומך בסתימת, חסמו קבוצה אחת של בל"ד? אני תומך, שמעת על סתימה כזו של פיות? לא, זה אסור לסתום. שמעת על חסימה של חמאס, קבוצות חמאס? לא, אבל על בן גביר זה קל, על טראמפ זה קל, כי טראמפ, אוי ואבוי, הוא מאיים על העולם, הוא רוצה למצוא, יעקב, זה פשוט צביעות. אני עוד פעם אומר שהמשחק האשמות הזה הוא לחלוטין מיותר. הוא לא אשמות, הוא צריך להסתכל. תנו לנו שקט קצת, תנו שקט, לראות מה תמונות ניצחון ודברים כאלה, תנו לנו שקט. זה עניין של להסתכל על המציאות, כל עוד אותו ציבור נאור, שבשם הנאורות הוא סותם פיות, וזה הציבור הכי חשוך, הכי חשוך. מה זה טוב? אני ממנו חושש יותר מכל. סליחה, וואטסאפ זה חברה פרטית. חברה פרטית שדוגלת בסתימת פיות. אבל יואב, אני חייבת לשאול אותך. יואב, אתה מרגיש בנוח שהחברה הזו קוראת לך את תוכן ההודעות ושולטת על מה אתה יכול לשלוח? ברור שאני לא מרגיש בנוח, אבל אם אתה משתמש, מה, אז בסדר, אתה משתמש בה, אבל אתה לא רוצה, אבל זה כמעט כמו שיגידו לך מה לחשוב. איך מצדיקים חסימה כזו של פיות, סתימת פיות כזו? אני נגד, איך השמאל מצדיק את זה בכלל? מי מצדיק את זה? אף אחד לא מצדיק את זה, אבל אני אומר, זה חברה פרטית, וזכותה לעשות מה שאתה רוצה. זכותה לסתום פיות? רגע, אז בוא ניקח את זה שלב אחד קדימה. האם יכולה חברת סלקום להחליט מחר שהיא סוגרת לאשתו של בן גביר את קו הטלפון, כי היא לא רוצה שהיא תדבר עם אנשים? כלומר, לאן עוד אפשר ללכת עם זה? ברור שהיא יכולה לעשות את זה, אבל היא צריכה לשאת בהשלכות. ראינו מה קרה לסלקום, שעשו פה שעה של דו-קיום. אתה לא מרגיש שיש פה קצת משטרת מחשבות שאומרים לאנשים על מה מותר להם לדבר ואסור, ועל מה מותר להם לחשוב ואסור? כלומר, זה בסך הכל אפליקציה שעוזרת לאנשים להתכתב אחד עם השני, כמו, בדיוק כמו שיחות טלפון, רק בהודעות. ליטל, אם את מנויה בסלקום או בפלאפון או לא משנה באיזה, זה הכללים שלה. את לא רוצה, תתנתקי. עד שתשתמשו בוואטסאפ. את יודע למה אני מאוכזב? כי בזמן שסתמו לטראמפ את הפה, אמרו, אוקיי, הוא קיצוני. היום שסותמים את הפה לאנשים פרטיים, אשתו של בן גביר אישה פרטית, סותמים לה את הפה, יש 1,000 תירוצים, תרי"ג תירוצים למה מותר לסתום את הפה. אני מאוד חושך, יעקב, מאוד חושך שאותו אנשים, שאותו אנשים שיהיו בשלטון במדינת ישראל, ואלה הם את ההגה על השליטה על הציבור, הם יסתמו לכולנו את הפה. אני מאוד חושש את היום הזה. ושוב, אנחנו נמצאים בערוץ שניסו לסתום לו את הפה, וראינו גם בעיתונות שהיא לא מתיישרת עם המיינסטרים, גם ניסו לסתום לו את הפה. אני מאוד חושש מהיום הזה שהחושך ישלוט במדינת ישראל, ואני מקווה שהוא לא יגיע. יעקב, שלא תבין, ההשקפה האישית שלי שהכל צריך להיות פתוח, אבל מה לעשות, אתה משתמש בוואטסאפ, קבל את הכללים של הוואטסאפ, אתה לא רוצה, תשתמש. הנה, טראמפ חסמו לו את הטוויטר ואת הפייסבוק, אז הוא מוציא בלוג. אז מי שרוצה לשמוע מה קרה, אתה מסכים שבעל חנות לא יקבל ערבים לתוכו, לדוגמה? אני מסכים, אני מסכים. כי הוא לא רוצה ערבים שירכשו צבא הכל. זה נראה לך הגיוני? לא. זה נראה לך תקין? לא, כזה ציבורי. למה הציבור הנאור, הציבור שדוגל בחופש הביטוי,
לא הראשון להתייצב כי אני אגיד לך, כי אני אגיד לך, יש... זה מלמד על החושך שהוא נמצא בו. אני אסביר לך, יעקב, האווירה היום מאוד מאוד טעונה. ראינו ניצוצות שהוצטו וגרמו לערב עדי. יש מחלוקת. לא צריך לסתום פיות, ומי שמצדיק סתימת פיות, הוא למעשה חלק מסתימת הפיות. לא מצדיק סתימת פיות, אני רק אומר ש... אתה אומר, יואב, אבל שהאווירה טעונה, האם תפקידו של וואטסאפ למשטר את האווירה במדינת ישראל? יכול להיות. איך השמאל לקבל נהג מונית שלא עלה לאתיופים לדוגמה? זה נראה לך הגיוני? יעקב, יכול להיות שהם היו סוגרים לטראמפ את הטוויטר לפני הזמן, אז הייתה נמנעת העלייה לפנטגון. ויכול להיות שאם היו לא נותנים לבן גביר ללכת לפתוח לשכה במזרח ירושלים, בשיא המתח... למנהיג איראן טוויטר לא חתמה את הטוויטר, לא חסמה את הטוויטר. למנהיג איראן, לבן אדם שמעודד טרור ומשלם לטרור בעולם, לא צנזרו לו. אבל למי כן? לאיום הגדול לעולם, על טראמפ צנזרו. או פוסטים של אנשים מהימין בישראל, מדובר על צביעות, הם לא אנשי חופש, הם אנשי חושך. הם אנשי חושך. מי האנשים האלה? מי האנשים האלה? השמאל, אני לא רוצה להחליט כולם. מה זה השמאל? אותם מנהיגי שמאל שבעד הדבר הזה, רגע, מה, הרוצה משלט על ידי אנשי שמאל? ואני חושש. כן, בוודאי שכן, בוודאי. תגיד לי. אג'נדה שמאלית, בוודאי. בוודאי. הצנזורה הצבאית היא שמאל או ימין? הצנזורה הצבאית לא חסמה... למה מותר לצנזור לצנזר? הווטסאפ של בן גביר, מי שחסם, זה אותם אנשים ליברליים שהם חסמו גם לטראמפ, חוסמים היום לבן גביר, ואני חושב... טוב, חברים, תשמרו על האנרגיות, תשמרו על האנרגיות, כי אנחנו חייבים לצאת להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, הפרשנים שלנו עוד מתחממים פה על הקווים, ואנחנו עוברים הישר לעניין הבא. הנה. הבוקר, ביום נוסף של דיונים במשפט נתניהו, הוצגה בעדות של מנכ״ל וואלה לשעבר התכתבות שלו עם בוז'י הרצוג, בה מציע אילן ישועה סיקור אוהד להרצוג. בתגובה ביקש הרצוג סיוע בכותרת נגד יריבתו דאז יחימוביץ' ואמר, אשמח שהכותרת תהיה ניצחון מוחץ להרצוג למרות ההתקפות נגדו, אני חייב להראות שליטה והדרה של הכלבה. הרצוג התנצל על הדברים, ועכשיו נשאלת השאלה, האם הדברים ישפיעו על סיכויי בחירתו לנשיאות? כן, אז מה אתם אומרים? האם מדובר באיזושהי פגיעה משמעותית, או שזה ככה יעבור תחת לגשר? אני בצניעות חושב שזה פגיעה משמעותית. אני חושב שהגיע הזמן לתת פעם אחת לנשיאות מישהו שהוא לא פוליטיקאי, מרים פרץ, שהיא קונסנזוס, שהיא אישה מדהימה, אני פגשת אותה כמה פעמים, היא אישה מדהימה, אני לא מעמיד בערכו של בוז'י הרצוג, אבל אני חושב שאחרי כל מה שאנחנו עוברים בשנים האחרונות, כל השרות הפוליטיות, כדאי להוציא את הנשיאות, שזה דבר ממלכתי, כדאי להוציא אותה מהשדה הפוליטי, ואני חושב שאין יותר מתאימה ממרים פרץ להיות בתפקיד הזה. קודם כל, אני אומר, צריך לבטל את המוסד המיותר הזה. מיותר לחלוטין, לא רק שהוא בזבזני ומבזבז כסף, אפשר הרבה מאוד לעשות עם הכסף הזה. הוא מוסד שלא מוסיף ממלכתיות למדינת ישראל. ראינו את זה בתקופת הנשיאות של ריבלין. אין שום צורך במוסד הזה במדינה דמוקרטית, ומן הראוי לבטל אותו, במיוחד בצורה שבה נבחר הנשיא היום. אבל מכיוון שהוא עדיין קיים, אני שוב פונה גם לח"כים בליכוד, אל תסייעו לבחירתו של יושב ראש מפלגת העבודה לתפקיד הכל כך חשוב הזה. צריך לעשות הכל כדי שבוז'י הרצוג, שהיה יושב ראש מפלגת העבודה, והוא הכל, הכל, כמעט בכל דבר, הפוך מהדעות של מצביע ליכוד, אל תסייעו לו להגיע להנהגה. מאוד התאכזבתי שראיתי בימין גורמים שתומכים בו, אני מקווה שהם יתעשתו, יש בחירה טובה יותר, הרבה יותר טובה. במירים פרץ, ואני מקווה שהיא תיבחר. יעקב ממש הסביר למה באמת הנשיא צריך להיות לא משהו פוליטי. אני לא חושב בעיניי, היתרון של... מי בוחר בו? הוא נבחר מהירח? הכוכבים בוחרים בו? פוליטיקאים בוחרים בו? הוא יתפקיד פוליטי. גם ריבלין היה איש ליכוד, אז... נכון, והוא יחזב אותנו. תמיד הנשיא עד היום הגיע ממפלגה פוליטית, ואת זה צריך לשנות, ואני כן חושב שיש לזה תפקיד, והוא תפקיד ממלכתי, וחשוב... לא מפחיד אותי שתפקיד הוא מגיע מפוליטי, כל החיים הם פוליטיקה גם במקום... אז מפחיד אותך שמגיע, אבל מפחיד אותך שיושב ראש מפלגת העבודה לשעבר. קודם כל צריך לבטל את התפקיד הזה, אבל לא ייתכן שנבחרי
ציבור מהימין, אבל למה אתה צובע שמי שהצביע להם, מצביעי ימין, יבחרו את יושב ראש מפלגת העבודה, שתמך בגירוש יהודים, שתמך בכל הדברים שאנחנו מתנגשים להם, ישימו אותו כנשיא מדינת ישראל. סליחה. זו בושה וחרפה, ואני מקווה ששום חבר כנסת מהימין, בטח לא מהליכוד, לא יעזור לו, וישראל לא יבחר. זה כבר קרה, אגב. בוז'י היה נשיא העם היהודים, אתה לא יודע שזה יושב ראש. לא יודע, עשרות היהודים. גם בקולות הליכוד. אז זה לא תקדים. אני חושב ש... לא, שם זה דילים פוליטיים. זה לא דוגמה נכונה. בגלל מה שאתה אומר, צריך להוציא את זה מהפוליטיקה. צריך להוציא את זה בכלל מהמדינה. לא צריך מוסד הנשיאות. הוא מיותר לחלוטין, אבל כל עוד הוא קיים, צריך לעשות הכל. וצריך לזכור, בסוף, נבחרי הציבור שיושבים בכנסת, הם לא יושבים שם בזכות חוכמתם או העיניים היפות שלהם. הם משמשים כידיים וכפה שלנו. אנחנו התאמצנו כדי שהם יבחרו, כדי שייצגו אותנו. ולא ייתכן שאותם אנשים שנבחרו על ידינו יסייעו לבחירתו של בן אדם שהוא בדיוק הפוך מהעמדות שלנו. ואני פונה שוב ואומר, חברי הכנסת, במיוחד מהליכוד, אל תסייעו לבחירה של בוז'י. זה פשוט יהיה פגיעה באמון שנתנו בכם. אני רוצה להעיר משהו, אפשר? כן, כן. לגבי הצהלה בחוגי הימין מהגילוי היום במשפט. רבותיי, אתם צריכים להבין, המשפט של נתניהו הוא על זה שהוא נתן הטבות במיליארדים לאלוביץ'. עכשיו, אני לא מבין בכלכלה, באמת. אני לא יודע אם הוא נתן או לא נתן, אבל על זה המשפט. כן, אבל לא אם אנחנו... אבל, לא, אבל, לא, אבל אם אנחנו מדברים עכשיו על סיקור הוגן וכל העתיק הזה שנסוב סביב הסיקור ההוגן הזה, הנה היום רואים התכתבות בין ישוע לבוז'י לא הרצוג, רבור, שאומר, אני אדאג לך, אני אסדר לך. בוז'י לא יהיה בחקירה. בואו נדבר. קודם כל... קודם כל, זה שאנשים אחרים עשו לכאורה עבירות, לא מנקט מי שעשה לכאורה עבירות. ציפי לבני לא הייתה בחקירה, איתן קבל לא היה בחקירה, למרות החוק שהם עובדו, והם נפגשו לפני כן עם העיתונות שהרוויחה מזה. יעקב, אתה... יש פה הרבה צביעות במשפט נתניהו, אני לא רוצה לפתוח את זה, אבל אנחנו מדברים על בוז'י, אני לא מדבר על האמירה שלו, האמירה שלו מבחינתי היא לא רלוונטית. מבחינתי הוא היה יושב ראש מפלגת העבודה, העמדות שלו ברורות ונהירות, מי שלא יודע שיבדוק בגוגל, ואסור שנבחרי הליכוד או נבחרים הימין יצביעו בעבור. יעקב, אני... אוקיי, הבנתי, זו דעתך. אני מדבר על זה שהמשפט של נתניהו, או על זה האם הוא נתן הטבות בתמורה לסיקור, ובוא נגיד בעדינות, הלחצים של סביבת נתניהו, לא יודע אם הוא היה מעורב, הלחצים של סביבת נתניהו, היו לחצים לא רגילים. לא יודע לבדוק לחצים, העיתונות כולה עובדת בצורה הזאת. אתה מבין בכלכלה, יעקב? מי שנמצא במטבח רואה דברים שהם לא נעימים לאוכל בסופו של דבר במסעדה, ואתה כאחד שעבד במטבח של העיתונות יודע איך זה נראה בפנים, להאשים את נתניהו בכל החוליים של התקשורת, עוד להאשים אותו במשפט על זה פלילי, זה לא, זה לא, זה רחוק מאוד מן האמת. הרצוג לא נתן הטבות לאף אחד. זה אשמה. הוא לא יכול. אני לא יודע אם נכונה. הוא לא יכול, אני לא יודע אם הוא היה יכול לחוץ לנתן. טוב, אוקיי, אנחנו לא, כנראה לא נסיים את הדיון הזה קודם קרובות, כי יש לנו עוד נושאים, ויש נושא אפילו יותר מעצבן מהנושא הזה, אז בואו נעבור לעניין הבא ונראה את הציוץ הבא. כן, הביזיון נמשך, כך כותבים סרוגים, חיילים ביפו נדרשים לנוע בלי מדים. הפצר, אלוף שרון אפק, הוציא הנחיה לחיילי בית הדין הצבאי בשכונת אג'מי ביפו לא להגיע ולא לצאת על מדים כדי לא ליצור עימות עם הערבים, וזה מתכתב עם כל מה שראינו כאן בשבוע שעבר, כשצהל נתן הנחיה לחיילים לא להסתובב על אזרחי כשהם יוצאים מהבסיס, אחר כך הוא עשה אחורה פנה, הבין שעשה טעות, ראינו את צהל גם נותן הנחיות לחיילים, חיילי מילואים לא לצאת עם כלי נשק, מחשש שיגנבו, תגידו לאן הגענו? פשוט ביזיון, בושה וחרפה, פשוט קריאה לטרור, כתוב במקורות שלנו, שלא אכבר גונב אלא אחור גנב, עצם העובדה שנכנעים בפני הטרור הזה, כי שמה זה לא מוצא חן בעיני מישהו שבעיר, במרכז מדינת ישראל, תל אביב, אנחנו לא מדברים על כפרים פלסטינים, אסור לחיילים להסתובב, כי זה יכול להרגיז מישהו מהחשבים, בושה וחרפה, וזה מזמין, זה מזמין את הפרעות האלו, ואני מתבייש בדבר הזה, מתבייש שאיש בכיר בצבא, כל כך בכיר בצבא, היה בעד הנושא הזה, ואפילו... קודם כל, אני אתן ציטוט מנושא... שלפני הרבה שנים, שלא תמיד צריך להיות צודק, צריך להיות חכם. ובמקורות כתוב, סליחה, במקורות כתוב, במקורות כתוב, כל המציל נפש אחת בישראל. עכשיו, רבותיי, לא, רגע, רגע, בוא ניתן לו לסיים, ואני רוצה לשאול אותו שאלה. רגע, בוא ניתן ליואב לסיים, רגע, יואב. שקט, שקט.
צריך הרגעה. גם אם עוד שבועיים לא יעלו יהודים להר הבית, גם אם עוד שבועיים החיילים לא ילכו עם נשק ומדים ביחד. יואב, אתה יודע מה זה מזכיר לי? יואב, זה מזכיר לי את התקופות של ההתלהטות כאן במדינה שאומרים לישראלים, אבל אל תלכו בחול עם חולצות עם כיתוב בעברית, שלא יתקפו. נכון? זה לא חכם? אתה יודע מה ההבדל? לא, אבל אתה יודע מה ההבדל, יואב? אבל יואב, אתה יודע מה ההבדל? שכאן זו המדינה שלי, כאן זו מדינת היהודים. ואם כאן אנחנו נתחיל את השטש סממנים יהודים, אולי נגיד לאנשים, תורידו את הכיפות, תחביאו ציציות, שלא לא, לא תראה יהודי מדי ברחוב. לאן נגיע? אני יותר מזה רוצה לומר. כניעה לטרור, זה לא כניעה לטרור. למה זה כניעה לטרור? אם אנחנו מסתכלים על רע וטוב ואומרים לה טוב, תוריד את הראש, כי הרע יכול לתת לך מכות. במקום לטפל ברע, לטפל בו טיפול שורש, אנחנו חלק מהרע. ואני אגיד יותר מזה, ואני אגיד... יואב, אני אגיד את זה מזווית אחרת. חיילים, תפקידם להגן על האזרחים. הם לא אמורים להסתתר, הם לא אמורים להסתיר את זה שהם חיילים. הם לא אמורים לצאת הביתה בלי נשק כדי שלא יתקפו אותם, כי אם תוקף אותם מישהו, הם אמורים להגן על עצמם ולהגן על האזרחים שנמצאים בסביבתם. אם אנחנו נותנים הוראה, לא, יואב, הם צריכים להגן על מדינת ישראל. הם צריכים, גם כשהם יוצאים הביתה, הם צריכים להיות ערוכים לכל מצב. מחר יהודים, שטריימל או עם מקבט, יגידו לו גם, אל תלך לכפר, אל תלך ליפו, יכולים לתקוף אותך. אל תלך בדיזנגוף, כי יש שם אנשים שלא אוהבים חרדים, יכולים לתקוף אותך, אז בבקשה, תחביא את הסממנים היהודים שלך. זה בושה וחרפה, אסור להגן על זה. החיילים בפרקליטות ביפו, זה לא... זה בושה שדווקא הצבא בעד זה. זה לא סייר... זה לא... כי אני אומר, אני אומר שאנחנו עברנו תקופה סופר מתוחה, וצריך להרגיע את זה, וכל הגאווה היהודית הזאת, כל הגאווה הזאת, לא על ידי הסתרת סממנים יהודים. אז אתה רוצה שכל החיילים, אז מבחינתך יואב שכל החיילים שיוצאים הביתה יצאו לא על מדים, יצאו על אזרחים? אולי בקופסאות סגורות, אטומות, נשים אותם. התפקידים של החיילים זה להתמודד בגבולות, להתמודד בשטחים, להתמודד בכל מיני מקומות. עובדה, גם בתוך הארץ, גם בתוך הארץ. עובדה שהיה איזשהו, הייתה איזו מחשבה להכניס חיילים לערים המעורבות. והמחשבה הזאת ירדה, כי זה לא התפקיד של החיילים. יש שוטרי מג"ב. אני חייב לתת לכם דוגמה. אני חייב לתת לכם דוגמה מבני ברק. בבני ברק באמת הייתה הסתה נוראית של גורמים קיצוניים נגד חיילי צה"ל, והיו פגיעות בחיילי צה"ל, לא ברמה שיש בכפרים ערבים להבדיל אלף אלפי הבדלות. ביצים, מים, כללות, לא מעבר. למרות זאת, אני וחבריי הובלנו מאבק נגד זה, וקראנו לחיילים כן להיכנס לבני ברק, וצריך לטפל בפורעים האלה. לא להוריד ולהרכין ראש בפניהם, כי כשאתה מרכין ראש בפניהם, הם גדלים וצמחים, ופושל לעוד מקומות בארץ, וזה אסור ככה. שזה יקרה. ממש ככה, ואולי הגיע הזמן שנבין שאנחנו כבר לא בגלות, יש לנו מדינה לא, משל עצמנו. לא. אבל למה להתבייש ביהדות? לא, זה לא גולה, לא סיירת גולה אני בפרקליטות ביהפו. כן, ואין שום סיבה להתבייש ביהדות שלנו כאן במדינת ישראל, אבל בסדר, זה היה דיון מעניין. חכמים, לא צודקים. יואב צור, יעקב וידר, תודה רבה לשניכם, תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. בעקבות הפרעות בלוד שנמשכות גם היום, יוצאים התושבים בקמפיין גיוס כספים למען קהילת תושבי לוד, ומצטרף אלינו נועם דרייפוס, מנכ"ל מכינת מעוז בלוד. שלום, ערב טוב. את מה? אנחנו בסדר, ספר לנו מה קורה אצלך. אנחנו אחרי שבועיים מאתגרים. אבל אנחנו חייבים להתחיל להסתכל קדימה, אנחנו לא יכולים להישאר בקושי. באמת לפני 10 ימים החלטנו לשתף את הציבור, ראינו רצון אדיר של אלפי מתנדבים שהגיעו ומאות אנשים שהתקשרו ושאלו איפה הם יכולים לעזור, כי אני חושב שכולנו מבינים שהמאבק שלנו לא מאבק של... לא רק של רמת אשכול ולא רק של לוד, יש פה מאבק לאומי שמניפים דגל פלסטין בעיר במרכז הארץ. זה כבר לא איזה אירוע פרטי, אנחנו בעשור האחרון מתמודדים ברמה הפרטית בהמון המון אתגרים. זה נהיה אתגר לאומי, וראינו את זה בכמות המתנדבים, ראינו את זה ברצון להירתם, ובאמת יצאנו בקמפיין לגיוס שהמטרה העיקרית שלו זה קודם כל להחזיר את המצב לקדמותו, את בתי הכנסת שנשרפו, את הבתים שנהרסו, את מבנה של המכינה הקדם צבאית ובית הספר שנשרפו. אבל זה החלק הקל, והחלק היותר מאתגר מבחינתנו זה להתקדם.
עוד צעד קדימה, להגדיל את כמות המשפחות, כמות התלמידים במכינה, כמות הסטודנטים בכפרי הסטודנטים, היא בסוף ככה ננצח. אז פתחתם קמפיין Head Start, איך זה עובד? איך אנשים יכולים לתרום? פתחנו קמפיין Cherry Day עם חברת Cherry Day, שיש לנו איתה ניסיון כבר של למעלה משנתיים. יש קישור לכל נושא, למי שרוצה לשקם את הבתים שנהרסו, את בתי הכנסת, את דווקא את המכינה, ספרי קודש, יש כל אחד שמתחבר לעניין אחר בתוך האתגר שלנו, הגדלת הקהילה, וכל אחד יכול, אפשר לכתוב בגוגל, כולנו ננצח, צ'רי די לוד, להיכנס, לראות גם את הפעילות, אנחנו גייסנו עד עכשיו למעלה ממיליון שקל, זה נראה לכולם המון כסף. אנחנו אתמול ישבנו בישיבה ככה עם החברים בוועד, והגענו כרגע להוצאות שאנחנו היום, מעכשיו עד סוף אוגוסט, רוצים להוציא של קרוב למיליון וחצי שקל. מדובר על ציוד ביטחון, על רכז ביטחון, על קליטת משפחות, וכמובן על השיקום של של ההריסות והפיתוח. ואנחנו בשתי שליש מהדרך, ויחד עם האהבה שאנחנו מקבלים, אנחנו גם נגיע ליעד, למיליון וחצי שקל. כן, שאני חייבת לומר, יש משהו קצת עצוב בזה שהתושבים צריכים לעשות את זה למען עצמם, ולא המדינה מביאה את התקציבים. אני מניחה, תביא את התקציבים האלה, ואתם תצטרכו עוד, אבל העובדה שאתה אומר לי שאתם הולכים להביא עכשיו רכז ביטחון, כאילו אתם יישוב, אתה יודע, ביהודה ושומרון, יש בזה משהו קצת עצוב, אבל אני כן חייבת לשאול אותך, איך נראה מרקם היחסים היום בלוד אחרי השבועיים הטעונים האלה? אז אני אענה לך, אבל אני כן רוצה להתייחס. הרבה שואלים איפה הרשויות, ואנחנו משתדלים, כדי באמת לשמור על הראש למעלה, אנחנו משתדלים לעשות את שלנו. הרשויות נמצאות, יכולות להיות יותר, הן גם יהיו יותר לאט לאט. אנחנו, אם נתחיל כל יום לשאול איפה הייתה המשטרה ואיפה הייתה הרשות, אנחנו לא נצליח להרים את הראש. אנחנו רוצים לקחת אחריות על עצמנו, והשאר יגיע. איך אחרי השבועיים האלה נראים החיים? החיים השוטפים כאילו נראים רגילים. כאילו, כי אתמול בבוקר נזרקה אבן גדולה מאוד על גן הילדים, גן דולב, גן חובה. יש מתח מאוד גדול באוויר. ובעיקר כשאנחנו מסתכלים קדימה, איך מייצרים, אנחנו חיים בשכונה שגרים בערבים ויהודים, איך מייצרים את החיים הנורמליים שחיינו עד היום, אנחנו עוד לא פיצחנו את הנוסחה מחדש, אבל כשנהיה עוד 30 ו-40 ו-50 משפחות וסטודנטים ותלמידי מכינה, זה יקרה מאליו. חיים בסוף בשכונה צריכים להיות חיים נורמליים, פשוטים, נורמליים בתוך מציאות בלתי נורמלית. בוא נשים את הדברים על השולחן, אבל אני נמצא עכשיו בגן החיות התנ"כי בירושלים, פה עם כל הקהילה, מאות ילדים, ואתה אומר, למי אנחנו מפריעים? אנחנו באמת, באמת פועלים במרחב לשפר את המרחב. אתה לא צריך לשכנע אותנו, לא, אני לא צריך לשכנע אותך, אני אומר שבסוף המטרה שלנו היא לייצר באמת חיים בריאים, פשוטים. אנחנו יודעים שהצד היהודי הוא הצד שוחר השלום ואוהב ועדו הקיום, אתה יודע. אותנו לא צריך לשכנע, זה בטוח. אני יודע, אבל אני אגיד לשאלות האחרות. כן. בסדר גמור. נועם דרייפוס, נקווה שתצליחו לגייס את כל הכספים האלה ושתצליחו לשקם שם גם את המרקם הכל כך עדין בלוד. תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. אז אני שוב קורא, כולנו ננצח צ'רי די לוד, וביחד עם החיבוק של כולם, חוץ מהכסף, 4,200 איש שאיתנו, זה מאוד מאוד מחזק, ושוב תודה רבה. כן, תישארו חזקים, זה הכי חשוב. תודה. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם.